واقف بالسوق مرتدس من اخوي زوي ايلوت كنجد שימו לב לחלונות, אם הוא זורק דברים בחלונות. כן, פה אני מצליח אותו. הוא קלט במדה. פה מונטיפיורי, פינת ברנר. שעה 10:41. קובעים. תשמע, בוקר טוב. שנייה. אתה, מי הביא את האוטו לארץ? איך מגרמניה? מאיפה הביאו את האוטו לארץ? מגרמניה. מגרמניה. כן. וזה המספר של, שלו של גרמניה? מתי הרכב הוכנס לארץ? בפברואר. ינואר? כן. הרכב הגיע מחוץ לארץ עם, עם המספר הזה? כן. כן. ומה אמר לך? ואיך עכשיו כל הניירות, מכס שולם, הכל שולם. אוקיי. למשרד הרישוי. כן. תיקח את הצהוב. המספר הצהוב. משהו, מספר צהוב. הלכת למשרד הרישוי? כן. לקחת מספר צהוב? כן. אז בוא תסביר לי למה אתה נוסע עם מספר הלבן. אין הסבר. אין הסבר? כן. שמת והחלפת עוד פעם. לפני יומיים היה חתונה. אז מה, אז אני לא שואל, באבניו? מי התחתן? זה חבר שלי ממוסקבה, בת שלו. ממוסקבה? כן. היה בבגש, תסתכל גם יש זה. מספרים צהובים? לא. זה של החתונה? של חתונה. אוקיי. שמתי לעשות צילומים, פילומים. זה עוד לא... בשביל לעשות רושם. כן, סתם, ככה. סתם. לא, אין משהו. ברור לך שזה אסור. ברור לך שזה אסור? עכשיו כן. לא עכשיו, גם השוטר שאמר לך שאסור. עשית טעות, מה לעשות? עשית טעות, זה הכל, זה מה שאני רוצה לדעת. מה הסיבה לבן אדם בן 44 שעושה שטויות כאלה? אין, באמת אין סיבה, כשמשהו... עכשיו יצלמו את האוטו הזה מהירות, לא תופס, ועכשיו יצמדו אותו... מהירות, מהירות, חס וחלילה, לא. לא, רמזורים, לא. האוטו יעשה עבירת תנועה, בואי, מי ימצא את האוטו הזה עכשיו? הייתה חתונה, הוא רצה לעשות רושם. מתי הייתה חתונה? שלשום. כמה לפני חודש? הוא אומר שלא. עד 18 ראיתי את האוטו הזה עם המספר הזה עומד לזה. אליה. בלילה. גם האוטו הזה ברש"י 18 בחניה עם המספר הזה. גם היה חתונה לפני חודש. רש"י 12. בפינה של נהיית הסוף. אין דרך לסוף, זה שלג. אז אני ראיתי את האוטו הזה. זה אותו גם לפני חודש. גם היה חתונה? לא. גם במצווה. לא היה. אז מה אני אגיד לך, אתה עכשיו לא מספר את האמת. אתה למה? כי האוטו הזה קבוע עם המספר הזה. כן. קבוע. לא, לא, לא חתונה, לא חתונה. המספרים הצהובים, איפה היית שם אותם? בבגש? בבגש. בבגש? בסדר, אז אתה יודע שזה אסור הרי. בסדר? עשית טעות. בסדר. עכשיו 1001 זה 1000 לילה ולילה? באמת? מה זה ניוצ'י? באיזה שפה? ברוסית? אבל זה לא אסור, זה לא המספר שהאוטו הגיע איתו. זה המספר, 1001 ניוצ'י? שם הזמינו אותו. מרוסי. מגרמניה. מגרמניה, אבל זה מישהו רוסי, כי אני רואה את הפאנל גם ברוסית. זה בא איפה מוכרים מכוניות, רק בית שלו רוסי. הבנתי, אז 1001 נוצ'י זה 1001 לילה ולילה. טוב, בסדר, אני מקווה שאנחנו נתעורר מהסרט הזה. בסדר. טוב? כן.